בוקר טוב, יום שני, פרשת מקץ, אם כן, נבון וחכם. כן, האם יש נבון וחכם כמוהו, כמו יוסף? המכיר את העצמים בתכונתם, ובתעודתם, כלומר, בתפקיד שלהם, במגמה שלהם, אינו חכם. שתיהם נתונות, אין על האדם ליצור אותם. אך זהו חכם באמת, הלומד את התכונה והתעודה, ממי שקבע לעצמים את תכונתם ותעודתם. זאת אומרת, אם אתה יודע מה המבנה של כל חפץ, פיזיקלית, ביולוגית. משום כך, חוכמת התורה היא החוכמה העליונה, כי אנחנו לומדים את זה מהקדוש ברוך הוא, ממי שקבע את החוקים. בינה, בין, ראייה חודרת אל תוך הדברים. יותר נכון, אל בין הדברים. ראיית התוך, הכישרון לחדור אל תכונת הדברים עצמם. אלה לא ניתנו לשום בן תמותה, אך ראיית הביניים, להסיק מסקנות ממנהגם ותכונותיהם של לפחות שני יסודות נתונים, להבין דבר מתוך דבר, זוהי מלבד הכרת הנתונים, עיקר הפעילות של הרוח האנושית. והנה מוזר הדבר, שדווקא אותה פעילות רוחנית, הנראית סבילה בעיקרה, החוכמה, הקליטה, הקבלה, זו באה תמיד בלשון פעיל. חכם, חכמתי. וכנגד זה אותו ניתוח רוחני, בו אנחנו מופיעים בעצמאות יתרה, הפעילות היוצרת, המסיקה מסקנות, היא דווקא תמיד באה בלשון סביל. חכם זה בניין פעיל, למרות שזה לכאורה, אתה לומד את מה שיש. נבון זה אתה מייצר משהו, ובכל אופן אתה, זה נקרא, אתה לא נקרא בין, אתה נקרא נבון, נבונותי. דומה שניתנות כאן שתי אזהרות חשובות. הרוצה לקלוט את כל מה שניתן בטבע ובתורה על תכונת הדברים ותעודתם, הרי הוא זקוק כמובן למלוא המרץ הרוחני, לריכוז מוחלט של כל כוחות הרוח, למען ישיג את המציאות האמיתית כולה ללא הפעלת מרץ עבור האדם שראה, שמע והבין, ולאמיתו של דבר לא ראה נכוחה. הוא שמע רק לחצאים, הבין רק באופן שטחי, ומה שהשיג ישמט בליבו מהם. כנגד זה, האדם הרגיל נהנה יותר מפעולות התבונה, מהסקת המסקנות, שם הוא רואה את עצמו יוצר, בעל יצירה עצמאית. משום כך הוא זקוק לעזרה שלא יעוץ, לא ירוץ לקראת אותה פעילות. ובשעת הסקת מסקנה יהיה סביל יותר מאשר פעיל. כלומר, תחשוב פעמיים, אל תמהר. יהיה נבון בטרם יפוך למבין. כי אם לא כן תהיה המסקנה החריפה, אך ההנחות מוטעות. החריף יותר מכל אחר. עלול להגיע למסקנות משובשות. מכאן גם מאמרי חז"ל, אם אין דעת, אין בינה. אם אין בינה, אין דעת. ללא ידיעה עיונית, הרי החוכמה הניסיונית לוקה בחסר. שכן המדע העיוני חייב לבקר ולתקן את כל מה שנתקלקל בדרך הניסיון. למען יבחין האדם בין מציאות לבין מראה עיניים. אך יותר מזה זקוקה ידיעה עיונית לניסיון. שכן באין יסוד ניסיוני מבוסס, הרי כל התורה עיונית היא, כל תורה עיונית היא מגדל פורח באוויר. ברור איפה, משום מה בדרך כלל תקדם חוכמה לתבונה, כי החוכמה היא בנויה על הניסיון, והתבונה היא הניתוח שבא אחר כך. אולם כאן, התנאים הנתונים היו ברורים בהחלט. רק היה עליהם לברר איך לחלקל את מעשיהם בנסיבות הנתונות. לשם כך נזדקקו לנבון תחילה, כאן אין מה לברר, החלומות ברורים. אחר כך, כשירצו ליישם, תבוצע למסקנות הבינה בחוכמה, מתוך הערכה נכונה של הנסיבות הקיימות. לביצוע המעשי, החכם חשוב מהנבון. הנקל לחריף להעריך את הדברים שלא כהווייתם, וסופו שיבוא לידי טעות. לכן, כלומר, החריף, אם הוא נבון too much, אז הוא כמובן יכול לעשות גם טעויות. לכן יראה פרעה איש נבון וחכם. אוקיי, ממשיך, וישיתהו על ארץ מצרים. ישית הוא יותר מאשר להפקיד. הפקיד תלוי בדעת אחרים ונתון למרות הממונה. אך מי שהוא נישות, הרי הוא עצמאי. הזמנים יהיו קשים, ואם יעזבו את הארץ עצמה, לא תנוצלנה האפשרויות התמונות בשנות השפע. משום כך יש להעמיד אפוטרופוס לארץ מעין דיקטטור חקלאי. שיגביל את הצריכה באותם השנים. אך פרעו עצמו יטיל את מס החומש.
גם כאן מתגלה יוסף כחכם. אל ימיסו על האפוטרופוס את הטלת המס וגבייתו. הוא זקוק כל כך להשפעה מוסרית על האוכלוסייה, ישוחרר מכל תפקיד שעלול לעורר איבה. כל מס, גם אם הוא הכרחי ומביא תועלת, הרי הוא לוחץ את הציבור. דבר זה שיעשה פרעה בעצמו. והפקידים שיתמנו על ידו. או תישאר לאפוטרופוס עבודה מרובה. בחומש זה ידאגו רק לצרכים החיוניים ביותר. שלום שלום ובוקר טוב.